אלעזר. הגענו לכאן אתמול עם ארגון עזרת אחים. קיבלנו טלפון אחד בשם קרסנטי, עזרת אחים, דאגו לאוכל אתמול, חילקנו מים ומזון. לא ציפיתי, וגם אני בטוח שגם אתם לא ציפיתם שהיום נחזור לכאן למשהו רציני. חיים פין הוא בעצם בן דוד של החתן שלי, והוא פנה אליי, הוא אומר, תראה, אוכל ומזון זה בסדר גמור, אבל אנחנו צריכים משהו רציני שזה יעזור בהמשך הפעולות. אז דיברתי עם נדב לא פחות מ10 פעמים, גם היום התווכחנו, ניסיתי להוריד אותו ממה שנקרא הווייב שהוא מחזיק, זה משהו חדש, יותר זול, לא עזר, הוא חייל בסוף, ואני לא. גם בפנסים, דאגנו לפנסים, פנסי ראש, וגם דאגנו לחוצה, חוצה טרמית, שתדע כל אתם שלב חם של עם ישראל איתכם בכל מקום שתיכנס. אמרתי אתמול בגדוד, הייתי בכותל המערבי, היה אסיפת תפילה עם הרב עמר שליטה והרב רבינוביץ' מהכותל. היה כמה אלפי יהודים שהגיעו להתפלל על השמירה וביטחון של חיילי צבא ההגנה לישראל ועל המצב. ובאמת קיבלתי הרגשה לב חם שמה, וחזרתי עם רגש שאתם תיקחו בחשבון המסה שאתם שלפינג, כאילו מחזיקים על הגב, גם את ה-45 קילו של ההוא שזורק את הפיצוצים הזה, גם על זה יש לכם כתפיים מאוד רחבים, בגלל שהכתפיים שלכם, חבר'ה, יושב כל עם ישראל, בין שזה יהודים מאוסטרליה, בין שזה יהודים מניו יורק, שתדע לגייס את הכסף הזה מאתמול שחזרתי הביתה עד 1 בבוקר, כמה טלפונים, יהודים מאנגליה תרמו, יהודים מניו יורק תרמו, יהודים מישראל תרמו, כל אחד איתכם וכל אחד מכבד את מה שאתם עושים. אז בעזרת השם כתוב כי בשמחה צאצאו, תהיה שמח, תרגיש את הלב החם ואת ההרגשה החמה בלב שלכם בכל מקום. תהיה זמנים מסוכנים, מפחידים, כל המטרה לא לפחד זה להיות שמח. אז בעזרת השם החבר'ה שהגיעו מהרמת בית שמש והחבר'ה של זקה, בלי העזרה של זקה לא הספקנו אפילו להגיע מהציוד עד 11 בבוקר היום. פשוט חיפשנו ספקים וביקחנו המחירים, ותחשוב, אנחנו כבר כאן בשעה 3 והציוד הגיע רק בעזרה שבגלל שזקה יש להם מקום בכל הארץ, הם שלחו מבני ברק לתל אביב, לגדרה, חלק מהציוד מתל אביב, חלק מבני ברק, זה דוד רוז שהוא הולך לכל העם, מאנקן עד UK וניו יורק, זה התפקיד שלו בזקה. כמו שיש לצה"ל מנגנון לספק את האוכל מהתרומות עד שאנחנו נקבל את הכסף, מישהו היה צריך לעמוד עם ברכיים ועם גב חזק להגיד, תראה, אנחנו משלמים עבור זה עד שהתרומות יגיע, וזקה עמד בזה. אז כל הכבוד לזקה. אז בעזרת השם כל אחד מקבל את השלוש דברים האלה, כולנו יותר מהתרומה. אני אגיד לך, אתם נכנסים במסירות נפש, אבל יש לכם דבר יותר חשוב. כל המצווה ועושה גדול שאינו מצווה ועושה. אנחנו לא מגיעים בגדר של מצווה ועושה. אתם בעצם, השירות שלכם עכשיו, אתם בגדר של מצווה ועושה. אז המשקע מקבל 2 מצוות. ומעבר לזה אני רוצה להגיד לך סיפור קטן, שאחד מהאדמו"רים בפולניה, הוא אמר לבן הבר מצווה שלו, יש לי מתנה מיוחדת עבורך. הוא מתגעגע עד יום הבר מצווה. ביום הבר מצווה הוא גילה לו שהמתנה הוא שבתור אבא, שיש מצווה של כיבוד אב ואם, הוא אישית מבקש שכל ימיך של הבן ישמור את כל התרי"ג מצוות.
אז כל מצווה שהבן עשה הוא קיבל שכר כפולה. ואני, עם החוצפה שלי, מוכן להגיד שאתם מקבלים שכר כפולה. תצליח, שהשם יהיה עמכם בכל מקום, ותחזרו בשלום, ותצליח בכל מעשה ידיכם. אמן.